שלום לכולם, כאן נמצא צוות בייפיי, פרויקט מספר 50, עם הסרטון לוועדת המעבר השנייה. הצוות שלנו מורכב מרועי יעקובוביץ', אדיר בן אבי, מיכאל צ'יצ'קוב, יהודה פינטו, ואנחנו תחת הנחיית נתנאל גלרנטר. הבעיה שאותה אנחנו מנסים לפתור, בעצם חסימת רשתות וי-פיי במקומות ציבורי. מקומות רבים מודעים לחשיבות של אינטרנט אלחוטי זמין לקהל במתחם העסק, ולכן הם מחזיקים רשת אלחוטית. מכיוון שזו עתה כאן הזדמנות עסקית, בעלי העסקים חוסמים את הרשת בפני הקהל הרחב ומציבים דף כניסה כאשר לקוח מתחבר. בדף הכניסה לרוב מבוקשים פרטי ההתחברות, אשר נמסרים רק ללקוחות המתחם, או שמבוקש תשלום מופרז עבור הגלישה על מנת לנצל את הצורך הגדול של השתמשים באינטרנט אלחוטי. הפתרון אותו אנחנו מציעים מבוסס על חולשה שיש בטכניקת עמודי ההתחברות. כאשר הגלישה חסומה בעצם אותו עמוד ההתחברות, תקשורת ה-DNS עדיין מאופשרת, בשביל שבכלל נוכל לקבל את אותו עמוד אל הדפדפן שלנו. אנחנו מנצלים בדיוק את אותה חולשה בפתרון שלנו. אנחנו משתמשים בשרת פרוקסי בצד הלקוח, שמקבל בקשות לאתרים דרך extension לדפדפן. שרת הפרוקסי מקבל את הבקשה ומעביר אותה אל שרת הבייפה היהודי שלנו באמצעות DNS tunneling. מה זה אומר? שאנחנו מדברים עם ה-Wi-Fi server תחת תעבורת DNS שנראית כביכול לגיטימית והיא מאופשרת. כאשר שרת ה-Wi-Fi מקבל את הבקשה, הוא מאבד אותה ומבצע מול השרת של האתר אותו אנחנו מבקשים. שרת ה-Wi-Fi מקבל את הדף דרך HTTP ושולח אותו חזרה אל הפרוקסי בצד הלקוח באמצעות ה-DNS tunneling. הדף מורכב ומוצג אחר כך ללקוח בדפדפן. כאן בתרשים אנחנו יכולים לראות את החלוקה לצדדים. מצד שמאל יש לנו את צד הקליינט שמורכב מבראוזר אקסטנשן, מהפרוקסי סרבר ומהתוכנה הכללית של ה-Wi-Fi קליינט. מימין למעלה אנחנו רואים את הצד של ה-Wi-Fi סרבר שהוא בעצם השרת היהודי שלנו, ואנחנו רואים שה-Client Side וה-Wi-Fi סרבר שלנו מדברים תחת DNS tunneling, וככה התקשורת בעצם מתאפשרת תחת החסימה של אותו עמוד התחברות. מימין למטה אנחנו רואים את צד השרת של האתר שאנחנו מבקשים, ואנחנו רואים שה-Wi-Fi סרבר וה-HTTP סרבר של אותו אתר מדברים תחת פרוטוקול ה-HTTP רגיל, וככה ה-Wi-Fi סרבר שלנו מקבל את הדף שאותו ביקשנו בהתחלה, ואחר כך הוא מחזיר את הדף ל-Client Side באמצעות DNS tunneling עוד הפעם. סטטוס הפרויקט, נכון עכשיו המערכת עובדת ובאמצעותה אנחנו יכולים לקבל דפי אינטרנט באמצעות תעבורת DNS בלבד ולא להשתמש בחיבור HTTP בצד הלקוח, שזה בעצם מה שנחסם איתנו מלכתחילה. מה שנותר לנו לעשות זה לפתור בעיה שנוצרת ממספר משתמשים במקביל ולסיים את אפשרות החיבור המובטח לאתרים. We'll be right back.